שלום לכולם, אני נמצאת בשוק מחנה יהודה. היום אני אקח אתכם לסיבוב לטעמים הכי טעימים שיש בשוק. בואי נעלה פה. אתה אמיץ, אה? זה הצלם שלי בדרך כלל, עכשיו יש לו מחליף. מאור, רז, הוא המתקתק מהצילומים. אתה המתקתק מהבית. נצא לצלם, תצטרפו אלינו. נמצאת בעריכה מאוד, המצילים. יש כאן ריח של מצילים, 200 מטר לכל כיוון. כל הזמן מפוצץ פה, כנראה שיש סיבה טובה. בואו נראה מה יש לכם. מומלץ להזמין את כל התוספות. חומוס אמבה חריף, סלט קצוץ דק, טחינה, מלפפון חמוץ, יש לנו גם גם, פטרוזיליה, בצל, הכל הכל, כל המרקמים חייבים להיות בפיתה. כן, זה מפתיע, בחור שלי. כל המרקמים חייבים להיות בפיתה. כל המרקמים חייבים להיות בפיתה, קדימה, מה זה? הכל, חומוס, אמבה, חריף, ביצה קשה. איזה מהירות, רגע. חצילים. סלט, עגבניות ומלפפונים, מלפפון חמוץ, פטרוזיליה, בצל, טחינה. עוד חצילים. איפה כל זה נכנס? וואי. עוד אמבה, טחינה, פטרוזיליה. והנה המנה שלי מוכנה, תודה. חבל על הזמן. יש איתן את הדאקוד עם הצ'יפס מתחת, לימון, אני אוהבת את זה עם קטשופ, אבל יש לנו כאן את הסרטר, את הקאר, אבל המועדף עליי זה קטשופ. ממש גדולה. בואו נראה את הדקות. טוב, אירופה זה כאן. לא צריך לנסוע ללונדון. טעים. ממליצה לכם באהבה. של הסיור שלי. אני נכנסת לארלה, שזה אחד המקומות המומלצים לקנח בהם. יש כאן קרפים מטורפים, הקרפ הכי מומלץ זה עם הקרפ בורלה. אז בואו ניכנס ונראה מה קורה שם. לקחתי את הפירות ים, בוא נראה. תומר מכין לנו את הקינוע ומיטל תשרוף לנו אותו.
נכון? נכון, ואני מבין. וואי וואי וואי. וואי וואי וואי. קרם ברולה. למות. מומלץ, תגיעו לכאן, שווה, כדאי, טעים. אני נותן לחבר'ה לטעום, נראה את התגובות. בובות! ג'יבל קרנפיל בורלה. וואי, סוף הדרך, סוף. ג'יפה! היי! מתקתק! מתקתק! בורלה מתקתק! שלם! סיימתי להיום את הטיול הקולינרי שלי. זה היה מתקתק. זה היה בעלי. לירן חולצה אפורה, כנס. אני סיימתי את הטיול הקולינרי שלי להיום. אם נהניתם, אתם מוזמנים לעשות לייק לערוץ היוטיוב וללחוץ על הפעמון לקבלת התראות. אם אהבתם את הסרטון, לייק, זהו. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.